או שתגיד לי מתי. עכשיו. שלום לכולם, חברים יקרים, צהריים טובים. אני רוצה להתחיל בפרשת השבוע, פרשת שמיני שקראנו השבת בבית הכנסת, שהיא כל כך רלוונטית לימינו אנו. התחלת הפרשה עוסקת בחגיגה גדולה, חנוכת המשכן, המרכז הרוחני של העם במדבר. ובשיא החגיגות על המשכן טרגדיה נוראית. שני בניו של אהרון הכהן, נדב ואביהו, מתים. אהרון הכהן הגדול הופך לאב שכול. שכול באמצע חגיגות רוחניות של עם ישראל כולו. שכול שמזכיר את ימינו אנו. בשמחת תורה בחגיגות הרוחניות של עם ישראל, אובדן גדול, השביעי באוקטובר, שהביא איתו טרגדיה ושכול רב. והתגובה של אהרון לאסון הנורא, לשכול, וידום אהרון. אהרון הכהן המנהיג והדובר של עם ישראל, שנבחר על ידי השם לדבר במקום משה, המנהיג הרוחני של העם, נותר ללא מילים. וידום אהרון. לעתים מול טרגדיה או קושי גדול יש תחושה שאין מילים, של דממה. ומה אומר לו משה אחיו באותם רגעים, כאשר גם הוא חווה בעצמו אובדן גדול? שהרי בניו של אהרון היו לו כבנים. ויאמר משה אל אהרון, מה אמר לו על פי הרשב"ם? אל תתאבל ואל תבכה, ואל תחדל מן העבודה, יש לך תפקיד. יש לך שליחות. לא סיימת את תפקידך בעולם, למרות שעולמך חשך. משה אומר את המילים הנכונות לנוכח שתיקת אהרון, לנוכח הסיטואציה הקשה. הדרך לצאת ממשבר היא לפעול, לקום, לחיות חיים של שליחות ומשמעות. אהרון יכל היה להישבר, להתייאש, לומר די, לא רוצה עוד, לא רוצה להמשיך בתפקיד. אבל אהרון בוחר להתעשת מיד, והוא ממשיך בעבודתו ובשליחות שלו בדיוק במקום שבו בניו מצאו את מותם. ומאהרון ומשה אנו למדים לקום, לפעול, להאמין, ובאמת לאורך הדורות אנו רואים דורות של יהודים שראו חורבן והרס, ובכל זאת קמו מההריסות לבנות ולהיבנות. שזוהי בעצם עבודת חיינו, כל אחד והקשיים שלו, כל אחד וההתמודדויות שלו. בהמשך הדברים משה מבין שהוא מבקש מאהרון בקשה גדולה וקשה, והוא צריך להמתיק אותה. ויאמר משה אל אהרון ואלעזר ואיתמר בניו, שנקראים גם הבנים הנותרים. תסתכל על מה שנשאר לך בחיים, ומשם תשאב את הכוחות. דבר נוסף שמשה אומר, אתם לא לבד, ואחריכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. משה מבקש לנחם את אחיו, והנחמה כביכול היא שהסיפור הוא לא סיפור פרטי. כל ישראל איתכם. אתם חלק ממשפחה גדולה, וכולם יבכו איתכם על האובדן הזה. הזיכרון וההנצחה, הצעידה לאורם של הבנים, נותנים תחושה של שותפות בנשיאה, בנטל הכאב, ומהווים נחמה ולו קטנה. לנו, משפחות השכול. שזוכרים ומנציחים את הבנים שלנו, שיצאו לקרב מתוך תחושת שליחות, מתוך רצון להגן על עם ישראל. במסכת אבות מנחים אותנו להיות מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום, רודף שלום. אנו צריכים לפעול לשלום בתוכנו, לא במלחמת אחים. אוהב את הבריות, את כולם. ומקרבם לתורה דרך אמונה בחרתי. דרך חיים מלאים במשמעות. לידור יוסף שלי היה אדם מלא עוצמה פנימית, והעוצמה הזו הקרינה החוצה. לא תמיד קל להתמודד עם ילד מלא חיות שמבקש לטוב את העולם. אם זה בחיי החברה ותוססים, בטיולים רבים, בתחביבים שונים ומסוכנים. אין ספק שלפעמים היה לי מאתגר כאבא, לנו כהורים, אבל הדרך שבה לידור צעד הייתה רצופה באהבה. השם זיכה אותו שהיה עטוף באהבה כל חייו על ידי המשפחה, החברים, החברה ואפילו הצוותים החינוכיים והמפקדים בצבא, שהוא התגר לא פעם. כולם מספרים
כמה לא יכלו לעמוד בקסמו בחיוך הענק שלו. בלידור יוסף הייתה יכולת להתחבר, לאהוב, לראות את הטוב שבכל אחד, או כפי שהוא אמר בהודעה ששלח לחבר שלו הגיע למפגש, כל אחד זה צבע אחר, כל אחד מכניס משהו אחר, והצבע שלך חסר. הצבע של לידור שלנו כל כך חסר לנו, ואנו משתדלים לצעוד לאורו. אנו רואים במשפט הזה את הצוואה שלו. קריאה לאחדות ולשלום בתוכנו, ולראות את המיוחד בכל אדם. להאיר פנים, להשתדל לעשות טוב, לבחור באהבת חינם, לבחור בחיים של משמעות ואמונה, להיות ראויים. אני רוצה לומר תודה שאתם מנציחים את לידור בדרך של תורה, בדרך של שיעור תורה. תודה לרב שי ולרב שלמה שרעבי על היוזמה המבורכת, שנזכה לימים טובים יותר ולגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.